השם לחזור להשלים את ההבנה. מה שהסביר לנו הכוזרי הוא שעיקר התפילה היא תפילת הציבור בציבור. הוא הסביר כמה זה חשוב ולמה זה חשוב. תפילת הציבור בציבור. יש אנשים שקצת לפעמים מתעצלים בזה. להתפלל תפילת הציבור בציבור. זה לא טוב. אסור לאדם להיות אינדיבידואליסט. זה מה שאנחנו היום הולכים ללמוד. אדם אינדיבידואליסט הוא אדם שמונע טוב מאחרים ומונע טוב מעצמו. התרבות שבה אנחנו נמצאים עכשיו והולכת ונגמרת היא תרבות שפיתחה את האינדיבידואליזם בצורה קיצונית. קיצונית, חריפה, מסכנת את עתיד העולם ועתיד האנושות. כשאני אומר מסכנת, זה לא בפרפרזה, זה אמיתי. אנחנו כרגע בסכנה קיומית עולמית. כי באותו רגע שאדם הוא אינדיבידואליסט, והפילוסופיה הקובעת היא הפילוסופיה האינדיבידואליסטית הקיצונית והחריפה, תמיד היו אנשים קצת זאבים בודדים, ככה קראו להם. אבל עכשיו זה הפילוסופיה השולטת בעולם. ואוי ובוי למי שלא מתיישר עם זה. ואוי ובוי למי שלא מסכים עם זה. היא פילוסופיה אלימה. פילוסופיה מאוד מאוד אקטיביסטית. אז אנחנו עכשיו נלמד סעיף בכוזרי שהוא בא להסביר לנו שזה ממש לא העמדה של התורה. והמתפלל אך ורק בעדו, אפילו שהוא מתפלל, בסדר, לא מדובר באדם שלא מתפלל, מדובר באדם המתפלל. כי לפעמים האדם אומר, אני מתפלל. לא, אתה מתפלל, אתה מתפלל לבד. אתה מתפלל בשביל עצמך. והמתפלל אך ורק בעדו, דומה לאדם שבשעת סכנה למדינה, יסתפק בתיקון ביתו, ואינו רוצה להשתתף עם אנשי המדינה, בתיקון חומותיהם. אדם כזה הוצאתו מרובה וסכנתו מתמדת. למה? הוא כאילו עושה לעצמו בית חזק שיעמוד נגד הסכנות. אבל איזה בית יכול לעמוד מול סכנות כלליות? אין בית כזה. לא יהיה בית כזה. אז מה הוא עושה? הוא מוציא המון הוצאות כדי לבצר את ביתו, והתוצאה היא סכנה מתמדת. למה? כי אם יכבשו את המדינה, מה יעזור לו שהוא נשאר בביתו המוגן? הרי אחרי זמן מה, על כל בית יתגברו, ולכל בית יפרצו, ולא יעזור שום דבר. ולכן מי שהמחשבה שלו היא, את נפשי הצלתי, אומר רבי יהודה הלוי, הוא בטעות חמורה, ואילו האיש המשתתף עם הציבור, הוצאתו מועטת וביטחונו מרובה. למה?
כי הוא נותן רק את החלק היחסי שלו בתוך הציבור, בשביל הציבור, עבור הכלל. והכלל כמובן יש לו כוח מאוד גדול, ואז הוא יכול גם להגן עליו. הוא, כל הציבור יתגייס גם להציל אותו. אז יוצא לנו שזה ההפך, התוצאה היא הפוכה. כי את אשר לא הספיק האחד לעשות, בא האחר ומשלימו, כמו שקרה בשמחת תורה, שאפילו המתנחלים היו מוכנים ללכת להציל את הקיבוצים, ומסרו את נפשם ונהרגו שם. מה קרה פתאום שמתנחלים עוזרים לקיבוצניקים? מה זאת אומרת? כי המתנחלים כולם מתפלים מן הדבר הזה. שמעתי את מה שאמר פלמנסון, הוא אמר השאלה הזאת היא שאלה פוגענית, היא שאלה מעליבה, כואבת. איך כואבת, איך יכול להיות ששואלים שאלה כזאת, איך מתנחלים הולכים להילחם כדי להציל קיבוצניקים, איזה מין שאלה פה שואלים, וכי זה חשבון מי אתה? אנחנו כולנו נלחמים בשביל כולם, ואוי ואבוי לנו אם יהיה לנו חשבון מי אתה, ורק אז אני אבדוק ואני אחליט אם אני מוכן להילחם לטובתך. זה יהיה קטסטרופה נוראה. יש אומנם אנשים שלצערנו הרב הם נתפסו לפילוסופיה הזאת, לפילוסופיה האינדיבידואליסטית. אתה נבדק ואתה נבחן רק לפי העמדה שלך, האם אתה מתאים או לא מתאים לדעות שלי. אבל כמובן מסביר לנו הכוזרי שזאת הבנה מעוותת, היא לא מבטיחה את הקיום של אף אחד, הפילוסופיה הזאת. וכי את אשר לא הספיק האחד לעשות, באחר ומשלימו. לפעמים אלה נלחמים בשביל אלה, לפעמים אלה בשביל אלה, והכי טוב שכולם נלחמים ביחד. וכך תעמוד המדינה על השלמות הגדולה ביותר האפשרית לה, בצורה כזאת, וכל אנשיה יהיו נהנים מברכותיה על ידי הוצאה מועטת, והכל לפי החוק ומתוך הסכמה. כך קורא אפלטון את ההוצאה לפי החוק, השתתפות החלק בכל. כידוע, אפלטון כתב ספר שנקרא המדינה, ושם הוא מסביר את העיקרון הזה. ומשעה שהיחיד מתעלם מאותו חלק בכל, זאת אומרת מחובתו לעבוד למען תיקון הציבור שהוא חלק ממנו, הוא מחליט לחסוך תועלתו לו לעצמו. אם אדם יעשה דבר כזה, חוטא הוא לכלל וביותר לנפשו. הוא חושב, אני אחסוך לעצמי את הכוחות שלי, אני אדאג לעצמי, אני מרוויח לעצמי, אני פועל בשביל לטובת עצמי. אומר לו, אומר הרבי יהודה לוי, וזה חוטא הוא לכלל, וביותר לנפשו. הוא לא מבין שהוא עכשיו גורם לעצמו נזק. כי היחיד, כן? כמו שלפעמים אדם, אתה רואה אותו נוהג בצורה פראית, חוצה קו לבן, עובר באדום, נוסע כמו מטורף, הוא אומר, אני מסדר את כולם. הבעיה שהוא עלול גם לסדר את עצמו, כי מי שלא נוהג לפי הכללים, הוא לא רק מסכן את האחרים,
הוא גם מסכן את עצמו, הוא בטוח שהוא המלך, אבל הוא מסכן גם את עצמו, הוא עלול להיפגע בעצמו, כי היחיד בקרב הציבור, למה הוא דומה? כעבר יחיד בכללות הגוף, שכן, אילו, עכשיו הוא נותן לנו דוגמה, איך זה עובד הדבר הזה. אז הוא נותן דוגמה של מה שהיו רגילים לעשות בזמנם. היה טיפול רפואי שמגמרא מזכירים הרבה את הדבר הזה. הטיפול הרפואי היה קרור בהקזת דם. היו מקיזים דם, מוצאים דם. אדם, למשל, היו מגיעים למסקנה שיש לו עודף זמן, עודף דם, לחץ דם. פה בטח יש רופאים שיגידו להם על מה מדובר. מה שלא יהיה, אז מה קרה? אז היו לוקחים את הזרוע של האדם. בוא נגיד, היום בימינו צריך לעשות בדיקת דם. בסדר? כי הרופא אמר, אדוני, אתה צריך לעשות בדיקת דם. המצב שלך דורש נעשה בדיקת דם. לראות מה המצב. מה הרופא, מה אומר הזרוע? לא רוצה. לא רוצה. למה? למה אני צריך לסבול עכשיו בשביל כולם? מה, עושים דקירה פה? כואב לי פה? לא רוצה. אז הוא נותן את הדוגמה הזאת. הנה. הוא נותן את הדוגמה על הזרוע. שכן, אילו הייתה הזרוע מונעת את דמה בשעה שיש צורך בהקזתו, נגיד בדיקת דם היום, היה הגוף קלה והזרוע קלה עמו. הזרוע לא מוכן, תביא, האחות אומרת, תביא פה את היד שלך, אני אקח ממך דם. לא רוצה, תקחי מהיד השנייה, היד השנייה צועקת, לא רוצה, תקחי מהרגל, הרגל צועקת, מה פתאום, אני לא רוצה, קחה מהרגל ההוא. בינתיים, עד שזה, אומרת האחות, לך מפה, לא עושים לך בדיקות דם. ואחרי שבוע ימים, הבן אדם הוא בזיהום כללי. אז אומר בסוף, מי הפסיד מזה? הזרוע בעצמה, כי הזרוע היא מקבלת החיות שלה מן הגוף כולו. אז אם אתה לא דואג לגוף כולו, אתה לא דואג לכלל, ואפשר להביא את המשל הזה בעוד הרבה דוגמאות, בכל מיני תחומים. נתתי דוגמה על הכביש, פה נותן דוגמה על הגוף של האדם, אפשר להביא דוגמאות קהילה, אפשר להביא דוגמאות מהרבה דברים אחרים, כן? ולא לבאר בכלל על עניין המדינה, לא, על זה לא בכלל צריך לדבר. אין, על מה שקורה לגבי מדינה שלמה, שאם לא כולם יתגייסו ויתרמו את חלקם, וזה, והפעם יש לי חבר שסיפר לי שהוא עלה למונית. זה רב, שהוא חבר שלי. אז הנהג מונית אומר לו, עם מונה או בלי מונה? אתם מכירים את השאלה הזאת? טוב. אז החבר שלי עונה לו, עם מונה. עונה לו הנהג, למה אתה צריך מונה? גם אתה מפסיד וגם אני מפסיד. אני אשלם מס הכנסה בשביל מה? ואתה מפסיד כי אתה שלם יותר. למה אתה רוצה מונה? עונה לו החבר שלי, כי המדינה צריכה מיסים כדי לקנות טנקים ומטוסים. ואז עונה לו הנהג, אנחנו בעד שלום. אז תשלם כפול. הבנתם? אנחנו בעד שלום. זאת אומרת, אני בדיוק לא רוצה שתקנו טנקים ומטוסים, כי אנחנו בעד שלום. בטח בשביל זה הוא לא רצה מונה. ודאי, זה מה שמאוד הטריד אותו, שהוא בעד שלום.
לא בדיוק מבני עמנו הנהג המונית הזה. הבנתם? אז הוא ענה לו תשובה פשוטה. הוא אומר, אני אולי משלם עוד 3 שקלים, אבל 3 שקלים האלה אתה תשלם אותם למס הכנסה, כי בלי שיהיה פה מס הכנסה, מאיפה נקנה טנקים ומטוסים? נכון? זה יהיה חשבון שכדאי לעשות אותו. שכן, אילו הייתה הזרוע מונעת את דמה בשעת שיש צורך בהכזתו, היה הגוף קלה והזרוע קלה עמו. בסוף, קלה עמו. אכן ראוי לו ליחיד לסבול אף, שימו לב, את מר המוות למען הצלת הכלל. אך לפחות צריך היריד לחשוב על חלקו בכלל. טוב, זה כבר מדרגה גדולה מאוד, שמבקשים מן היחיד למסור את נפשו כדי להציל את הכלל כולו, שזה כמובן נכון. זה ברור שזה נכון. אנחנו מצווים על הדבר הזה. אבל לפחות, לפחות, צריך היחיד לחשוב על חלקו בכלל. לפחות, משהו. בסדר? לא כל אחד הוא הולך להיות גיבור עכשיו בקרב. אבל לפחות זה. למען ייתן תמיד חלקו ולא יתעלם ממנו. כל יום אדם צריך לשאול את עצמו, מה חלקי בכלל? מה תרומתי לכלל? לפחות תפילה. כמובן הרבה יותר מזה. אבל תפילה, יכול להיות שהתפילה שלו תציל את הכלל כולו. תראו איך אברהם אבינו מתפלל להציל את הכלל כולו. איך משה רבינו מתפלל להציל את הכלל כולו. והקדוש ברוך הוא אומר, מה, כמה אתה רוצה מה זאת אומרת, אני עד מחנינה מספריך, אני לא זז מכאן עד שאתה מוכל לכלל כולו. אולם, הועיל ודבר זה אין ללמדו מן ההיקש. מה הכוונה? כמה בדיוק הכלל צריך מן הפרט את חלקו? בואו ניתן דוגמה. אתה יכול באמת לתרום למדינה, אבל המדינה אומרת, תשמע, יכול להיות שאתה אדם טוב, ואתה רוצה לתרום מיסים למדינה, אבל אנחנו לא יכולים רק לעבוד לפי הלב הטוב של כל אחד. כי לא בטוח שכולם יש להם לב טוב כזה שהם מוכנים. אז מה נעשה? נקבע כללים. בסדר? נקבע כללים. חייבים לקבוע כללים. אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר שגם התורה קבע כללים מה יהיה חלק האדם לגבי הכלל כולו. ואז הוא נותן לנו רשימה של מצוות, דבר מאוד מעניין מה שעושה, הולך לעשות רבי יהודה הלוי. הוא הולך לנו, לתת לנו רשימה של מצוות, שרבי יהודה הלוי אומר שבעצם הייעוד, המטרה של המצוות האלה, זה לשתף את הפרט בכלל. דבר מעניין מאוד. לא בדרך כלל מדברים ככה על מצוות. איך מדברים על מצוות? שיהיה לי עולם הבא, נכון? זה בדרך כלל ההבנה. למה אני מקיים מצוות? רוצה עולם הבא. או לפחות רוצה שיהיה לי טוב בעולם הזה. רוצה שכר, נכון? אז אומר לנו רבי יהודה לוי, יש עוד חשבון במצוות שהתורה קבעה. מה היה החלק שלך בכלל? דוגמה, הנה הוא נותן. קבע האלוקה, למה? אי אפשר לתת את זה שכל אחד ישער ויחשוב מה יהיה חלקו, בסדר? לא, זה לא טוב ככה שזה יהיה. אלא מה? צריך שיקבעו כללים. בציבור צריך תמיד כללים. ככה מתנהגים, ככה החוק, ככה עושים, ככה משלמים מיסים, לפי הכללים. אז הנה, קבע אלוקה את כל דיניו. המעשרות, אתה צריך להפריש מעשרות ולתת לכהנים,
ללוויים, לעניים, מעשרות, והמתנות שאתה צריך לתת לכהנים. אני אומר לכהנים, רבותיי, אני רוצה שתהיו כהנים הכי טובים שבעולם. להקריב קורבנות, לעבוד עבודת המקדש, אבל לא נשאר לנו זמן. לא, בסדר, אל תדאגו, ניתן לכם מתנות. כמו שאנחנו משלמים מיסים כדי שיהיו לנו כל מיני סוגים של אנשים שיקדישו את הזמן לטובת הכלל. אנחנו משלמים בשביל זה שיהיו, ואם אדם נאמן, אז הוא יודע שהזמן שלו הוא קנוי לכלל. אני עכשיו לא רוצה, לא רוצה, מה זאת אומרת? בשביל זה אנחנו ניתן לך מה שצריך, אבל 24/7 אתה דואג לכלל, בסדר? בלי חשבון. אז אם כן, המעשרות, המתנות, הקורבנות ודומיהם, למשל קונים קורבנות ציבור, ממה? ממחסית השקל. העשיר לא ירבה, הדל לא ימעיט. בסדר? היו, תדעו לכם, שבקהילות ישראל היו תקנות מאוד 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 קפדניות לגבי השתתפות היחיד בצורכי הכלל. יש ספרים שלמים על זה. איך היחיד, איך כל אחד מבני הקהילה, מה חובותיו, כמה הוא צריך לשלם לקהילה, לתורנויות ובכל מיני תחומים. למה? כן? יש מקומות למשל שאם אדם לא היה משלם את חובותיו לקהילה, אמרו אין בעיה, רק קר בחשבון שתחפש מישהו שיקבור אותך. עכשיו הבעיה שאם אדם מת, יש לו קושי לחפש מישהו שיקבור אותו. הבנתם? אז אנשים פחדו מזה פחד מוות, והם ידעו שזה רציני, שזה אמיתי. אתה לא יכול ככה להגיד, לא, מה אכפת לי עכשיו, אתה בטוח שאכפת, לא אכפת לך? בוא נשאל אותך כמה שאלות ונראה אם לא אכפת לך. הבנתם? אז התורה קבעה את הכללים האלה. המעשרות, המתנות, הקורבנות ודומיהם, הם חלק הכלל בקניינים. עכשיו במעשים, שבתות מועדים, שמיטות ויובלים, וכיוצא בהם. למה זה קשור? איך השבת זה חלק, הפרט בכלל. תסבירו לי את זה. מה רוצה רבי יהודה הלוי? ובמעשים, חלק הכלל, החלק, כן, הם החלק הכלל, שאדם, שבתות, מועדים, שמיטות, יובלים, מה זה קשור עכשיו? מה? לא מבין, נכון? שאלה טובה מאוד. שאלה טובה, נכון? אני יודע לשאול שאלות. מה שבת? כולם נחים ביחד, לא זה עובד. מה זה עושה? מה זה עושה, מה שאמרת ידידי עכשיו? לא זה עובד, והוא הולך לבית כנסת. יפה, הרב קוק כתב על זה, הרב קוק כתב על זה מאמר שלם. הוא אמר ככה, תדעו לכם, אם הוא כתב את זה מכוון לאלה שכבר לפני הרבה שנים אמרו, מה זה הסיפור הזה שבת? אתה רוצה לשמור שבת? שמור אצלך בבית. אבל אתה לא תקבע לנו מדינה פה שומרת שבת. הוא כתב מאמר מדהים, המכוון לאלה שכבר רצו לבטל את השבת. זה סיפור לא חדש. הוא אמר, תדעו לכם, אם במדינה לא יקבעו יום של מנוחה, וכמובן זה השבת, לכולם יהיו מתחים בחברה אדירים. הרב קוק, יהיו מתחים בחברה אדירים, והמתחים האלה, הם ממה הם נובעים? מהבדלי מעמדות,
מזה שאחד מרוויח הרבה, השני מרוויח פחות, מזה שחלק מרגיש שהוא מקופח, מזה שחלק מרגיש שאחרים מתנסים עליו. אומר, מה אנחנו מרוויחים בשבת? כולם נראים אותו דבר. כולם בטלים ממלאכה, כולם שווים. יכול להיות שהגבאי של בית הכנסת, זה המסכן הזה פועל בניין, ומי שמחכה לעלות בתור לתורה, זה המנכ״ל של הבנק. אבל הפועל בניין אומר לו מתי לעלות לתורה. זה מוריד את המתחים. פעם בשבוע הוא אומר, עם ישראל חוזר לחיות שוויון. ככה הוא מסביר. אם לא יהיה הווסת הזה, הדבר שמוריד הבדלי מעמדות, כולם לובשים אותו דבר. העשיר ואני אוכלים אותו דבר. כולם נראים לבושים חגיגית, נפגשים, מדברים, פתאום הופכים וחוזרים להיות אחים. אבל אם זה לא יהיה ככה, אנחנו צפויים, הוא כותב את זה לפני 100 שנה, שיהיו בחברה מתחים גדולים. כשהוא היה כותב את זה לפני 100 שנה, אתה אומר, על מה הוא רוצה? בסדר? אומר, חייבים מנגנון במסגרת החברה. אותו דבר לגבי יובל. פתאום כולם חוזרים לרכוש שלהם. העבדים משתחררים, הבתים חוזרים לבעלים, הכל, אפ, אוכל, בבקשה. אתה רוצה? כנס לזה. כנס לשדה, כנס לפרדס, תכתוב, תאכל. הוא הולך, בכלל לא הולך לשוק, הוא כבר שולח את המשרת שלו שיקנה לו 10 קילו תפוחים. הוא בקושי יש לו תפוח אחד לאכול. מגיע שנת השמיטה, בבקשה. כמה תפוחים אתה רוצה לאכול? לא יודע, כנס, תאכל מה שאתה רוצה. הפקר. הפקר. מה עם החובות? שמיטת כספים. שמיטת כספים. מה, הוא חובות, לא יודע מה לעשות דברים החובות שלו. שמיטת כספים. הבנתם? זה התרומה של הפרט בכלל. תגיד, מה, אז הוא חייב לי כסף, הוא כמעט לא... אנשים הורגים אחד את השני. לפעמים אתה שומע על איזה סכום הם רבו, ואתה שואל את עצמך, אני לא מאמין, על זה רבו? על סכום כזה של כסף רבו? הרגו אחד את השני? בשמיטה אומרת, אין חובות, נגמר. מחיקת החובות. שמעת? מחיקת החובות. זה דבר שזה נקרא, מסביר לנו רבי יהודה הלוי, התרומה של הפרט בכלל. ובדיבורים, איפה אני רואה תרומת הפרט בכלל, לכלל, בדיבורים, הוא נתן לנו דבר אחד בקניינים, דבר אחד בזמנים, עכשיו הוא אומר בדיבורים, תפילות, ברכות, תשבחות, ובמידות, אהבה, יראה, שמחה, כן? זה החלק של הפרט בכלל. אתה צריך לדאוג, הווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. מה אתה דופק לי בדלת ב-12 בלילה? מה זאת אומרת? למה? זה כי אני צריך עזרה. מישהו לא מרגיש טוב בבית. יש לך אולי אקמול? אולי יש לך כדורי אקמול?
אתה יכול לשלוח, זה נגמר לנו הכמות. אז מה איך אתה עושה את זה? אתה מבין שזה עבודת השם שלך, לתת להתעורר ב-12 בלילה, לתת לו הכמות. מה קרה? תחשוב, לא רק על עצמך. מה החלק שלך לכלל? מעכשיו עד עכשיו זה הסביר לנו למה, כל זה זה היה כדי להסביר לנו למה תפילת הציבור בציבור היא כל כך חשובה. כי אתה בתפילה הזאת אתה הולך לבקש בקשות עבור הכלל כולו. תתפלל על המדינה. מה אתה לא מתפלל על המדינה שלך? איפה אתה חי? איך אתה לא מתפלל על הצלחת המדינה שלך? איך יכול להיות דבר כזה? אדם חי במדינתו, מדינת היהודים, מדינת ישראל, הוא לא מתפלל על מדינתו. איך יכול להיות דבר כזה? איך אתה לא מתפלל על הצלחת החיילים? איך? איך ייתכן דבר כזה? איך התלבטות על הדבר הזה? איפה אתה חי? זה דבר כל כך פשוט שאנחנו כנראה צריכים לדבר על דברים פשוטים. מה לעשות? מבין הבקשות, עכשיו הוא מתחיל לעבור על סדר הברכות בעמידה. בסדר? עכשיו הוא עובר על הסדר הברכות שבעמידה. עד עכשיו דיברנו באופן כללי על הצורך של התפילה עבור הציבור, ועכשיו הוא מדבר על הסדר של הברכות. למה חכמים קבעו את הסדר הזה? זה כתוב במפורש מסכת מגילה, שאנשי כנסת הגדולה סידרו. מה זה סידרו? קבעו סדר. כן, יש סדר איך להתפלל. זה לא תגיד את הברכה מתי שאתה רוצה, איפה שאתה רוצה. לא, צריכים להתפלל על הסדר. מבין הבקשות יש להזכיר ראשונה את הבקשה על השכל ועל התבונה בעבודת האלוקה. תחונן לאדנדה. למה? כי על ידי השכל והתבונה, כי בהם יגיע אדם להתקרבות אל אלוקה. בקיצור, אם אדם אין לו דעת, הוא לא יכול להתקרב אל השם. ידעתם את זה? זה חידוש של רבי יהודה הלוי. בלי דעת לא מתקרבים אל השם. לא, אני מתקרב אל השם עם הלב. גם, אבל לא במקום דעת. במקום דעת זה לא יספיק הלב. נכון, צריך להתפלל עם הלב. אבל אם אין דעת, אתה לא תתקרב אל השם. אולי תעשה דברים שבכלל ירחקו אותך מהשם. אם אין לך דעת, אולי אתה תעשה דברים שירחקו אותך. כי אתה עושה דברים לא שייכים בכלל. לכן, הקדימו בתפילתנו ברכת התחונן לזאת שאחריה. דבר ראשון, קודם כל, השם תן לנו דעת. שאנחנו נדע מה אנחנו עושים, מי אנחנו, למה אנחנו עושים את זה, בלי דעת, לא הולך. אחר כך, אנחנו, אחרי זה, הקשורה בה, רצוני לומר, לברכת הרוצה בתשובה. כדי שתהיינה החוכמה והדעת והבינה נתונות לתורה ולעבודה. כלומר, אתה יכול להגיד, מצוין, ברכה ראשונה לבקר הצדעת. טוב, אז אני הולך לחקור כל מיני דברים, אני מתעניין בכל מיני דברים, אני אהיה חכם גדול, בפיזיקה, מקבל פרס ישראל בפיזיקה. החוכמה והדעת, הדבר הראשון שאתה צריך לקבל בשביל זה, זה קודם כל מה החובות שלך כלפי מי שברא אותך.
לכן מיד אתה אחרי, אתה חונן לאדם דעת, יש לנו את הברכה הרוצה בתשובה. השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, שהחוכמה והדעת ישמשו אותנו דבר ראשון לעבודת השם. כדי שתהיינה החוכמה והדעת והבינה נתונות לתורה ולעבודה. כאומרו, השיבנו אבינו לתורתך, קראנו מלכנו לעבודתך, ולפי שאי אפשר לאדם בלא חטא. מה לעשות? אנחנו כולנו לא שלמים. צריך הוא לבקש מחילה על החטא שחטא במחשבו ובמעשה. היא הבקשה שבברכת חנון ומרבה לסלוח. כלומר, אחד, ביקשתי דעת. ביקשתי דעת בשביל תורה ועבודת השם. שמתי לב שבטח חטאתי פה ושם בעבודת השם, לכן בקשתי הבאה, שלישית, בבקשות זה השלישית, לבקש שהקדוש ברוך הוא יסלח על השוגג. לפעמים אפילו אדם מתבלבל ועושה במזיד. בבקש, הקדוש ברוך הוא, אנחנו בני אדם, בבקשה תמחה לנו. אנחנו מבינים שהלוואי והיינו מקיימים את כל מה שאנחנו יודעים. ונשמחה לבקשה, זו בקשה של תולדת הסליחה ואות עליה. עכשיו, אחרי זה מה אנחנו מבקשים? הקדוש ברוך הוא סלחת לנו? אז בבקשה, בבקשה, אם סלחת לנו, תגל אותנו ממה? מהייסורים שבאים כדי לתקן את הפרט ואת הכלל על החטאים. והיא הגאולה מן העוני בו אנו נתונים כיום. על איזה עוני הוא מדבר? גלות. גלות. ודאי. רבי יהודה הלוי מדבר על הגלות. על העוני בו אנו נתונים כיום. ברכה פותחת וראינה בעוניינו וריבה ריבנו וחותמת בגואל ישראל. אחרי זה, מה אנחנו מבקשים? רפואה. אחר כך באות הבקשה על בריאות הגוף והנפש בברכת רופא חולים, והבקשה על מתן המזון אשר בו ישמרו כוחותם. בברכת השנים אחריהן באה הבקשה על קיבוץ הגלויות. העוני זה על הגלות. העוני זה על הגלות. זה בקיבוץ קודם. לא, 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 רק רגע. לא. העוני זה על הגלות. אחר כך, מה אנחנו ביקשנו? רפואה. כן, ביקשנו מהקדוש ברוך הוא שיגל אותנו מצרותינו. עכשיו אנחנו אומרים, טוב, אבל באו עלינו צרות. שלום. באו עלינו צרות. אז מה צריך לבקש עכשיו? צריך לבקש רפואה. אז אנחנו מבקשים, אחרי אחד באות בקשה על בריאות הגוף והנפש, בברכת רופא חולים. אנחנו בריאים, אז מה אנחנו צריכים? להתקיים, להתפרנס. והבקשה על מתן המזון, אשר בו ישמרו כוחותם. איפה אנחנו מבקשים את זה? בברכת השנים. אחרי שיש לנו, שביקשנו מזון בברכת השנים, אחריהן באה הבקשה על קיבוץ הגלויות. בברכת מקבץ נתחמו ישראל, וברוך השם אנחנו נגאלים אנחנו יוצאים מן הגלות ויש לנו קיבוץ גלויות, סומכים לזו את הבקשה על ניצחון הצדק והשבת המשפט על מכונו, בברכה שבה אנו אומרים ומלוך עלינו אתה לבדיך. אחרי זה מבקשים על ביור השיגים וכילוי הקוצים מקרב בני ישראל. איפה? בברכת המינים.
מי זה השיגים והקוצים? הרשעים, זה המלשינים, ובעצם זה הנוצרים. בסדר? לא רק הנוצרים. לא רק הנוצרים, אנחנו אומרים למינים ולמנשינים, אבל הברכה הזאת נקראת ברכת המינים, לא נקראת סתם ברכת המינים, בגלל שבתוך עם ישראל התחילו להיות כל מיני אנשים שגרמו נזקים אדירים לעם ישראל, ולסמוך לזה מתפללים על שמירת אנשי הסגולה הטהורים. איפה? בברכת על הצדיקים. אחרי כן מתפללים על השיבה לירושלים ועל היות ירושלים שנית משכן לעניין האלוקי. ולבקשה זו נשמחה בקשה משיח בן דוד, ובזאת מסתיימות הבקשות על ענייני העולם הזה. כעת באה בקשה להישמעות התפילה בברכת שומע תפילה, ובסמוך לזו הבקשה על הראות השכינה אלינו עין בעין, כאשר נגלתה לנביאים ולחסידים וליוצא מצרים. אנחנו מבקשים קדוש ברוך הוא שעוד פעם תתגלה בתוכנו כמו שכבר קרה בברכת ותחזינה עינינו, החותמת במילים המחזיר שכינתו לציון. במקום זה יצייר החסיד לעצמו את השכינה כאילו יראנה בעינה וישתחווה לה כדרך שהשתחוו בני ישראל במדבר בהיגלות השכינה לעיניהם, הלא היא קריאת מודים בברכת הודיה, כאילו אנחנו משתחווים לשכינה שכבר נתגלתה, הכוללת עם ההכרה בטובת האלוקה גם את ההודעה עליה. נכון, הגענו לברכת ההודעה. יש לי שאלה. מה? אגב, בואו נגמור את המשפט האחרון, יהודה. ואחרי זו יברך ברכת עושה שלום, שהיא חתימת הכל, כדי שתהיה יציאתו עם פני השכינה, ופרדתו ממנה בשלום. כן, יהודה. החבר אומר, לגבי חנן ומרבית לשלוח, שאדם צריך לבקש סליחה על החטא שחטא. זאת אומרת, זה נראה כמו בקשה פרטית. אבל זה בלשון יחיד או בלשון רבים? זה לא, אבל ההסבר, ההסבר, הוא מדבר על האדם הספציפי. ההסבר הוא שתמיד יהיה מצב שבו יהיה מישהו שחוטא במה שהשני לא חוטא. ככה זה עובד. כיוון שאין לאדם בארץ, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, למה אנחנו מבקשים לשון רבים? ראיתי הסבר עוד יותר עמוק. ההסבר היותר עמוק שראיתי הוא שכל פעם שמישהו חוטא, כולם חוטאים. זה כלל. לכן זה מסביר למה הלשון וידוי הוא בלשון רבים. אני בבידוי, אני באמת אומר דברים שלפי עניות דעתי, לא כל עובר, כל אחד עובר על כל הרשימה שכתובה בבידוי. אז ראיתי הסבר למה בכל זאת אומרים זה השון רבים. אם השני חטא בזה, כנראה שגם בכולם יש משהו לא שלם בדבר הזה. כי אם היה משהו שלם, בקיצור, אני רוצה להגיד ככה, מעין מצב שבו הנורמה חברתית היא כל כך גבוהה, יש דברים שאדם, בחברה נגיד מתוקנת, אדם לא מכשה עצמו. הוא לא מכשה עצמו. למה הוא לא מכשה עצמו? כי זה אווירה, זה אטמוספירה כזאת. אז עכשיו אתה רואה, אתה רוצה לבדוק מה המצב הרוחני והמוסרי של החברה, תראה, תבדוק מה אדם מרשה לעצמו לעשות בציבור. תבדוק מה אדם מרשה לעשות בציבור. יש דברים שאדם לא מרשה לעצמו. עכשיו הכל מותר.
אז עדיין יש הבדלים, עדיין יש הבדלים, אבל זה מראה משהו, תדע, תיקח את המצב היום, לפני 50 שנה, או לפני 100 שנה, או בעוד 50 שנה, אני מקווה, מה שלא יהיה, אז לכן אני אומר, לפעמים, כולם שותפים. מה, אני לא עשיתי את האווירה הזאת. נכון, אבל האם נלחמת? האם נאבקת? האם מחית? האם נתת דוגמה ברורה? שזה לא שייך. כמו שבתוך משפחה יש דברים לא שייך. לא עושים. תמיד מספרים אצלנו במשפחה שפעם אחת אני כנראה הייתי מאוד מאוד קטן אם בכלל נולדתי, שפעם אחת הסבא שלי, זיכרונו לברכה, היה דיון ככה על השולחן, ודיברו בשולחן של... ומישהו כנראה אמר מילה שלא הייתה מקובלת עליו. הוא לא אמר כלום. הוא קם, עזב את השולחן ויצא. המשפחה הייתה מזועזעת שבוע ימים. איך הוא קם, עזר את השולחן ויצא. הוא לא אמר כלום, לא צעק, לא. עצם זה, מילה כזאת פה אצלנו לא תאמר. עכשיו, אל תחשבו שמדובר ב... הייתה נורמה כזאת שפה לא מעיזים לחרוג מן המילים המתאימות להיאמר בחלל של המשפוחה. מישהו פעם כנראה, זה משהו קצת עבר את ה... על המקום, שבוע ימים המשפחה כבר לא ידע מה לעשות. מה זה, מה ימי, איך הסבא קם? הוא יצא מאמצע סעודה, הסבא קם. למה אני נותן את זה כדוגמה? כי אני, סיפרו לי את זה. סיפרו לי את זה, ואני אומר, זה רק מראה לנו שכשאנחנו כולנו שותפים ביצירת אווירה מסוימת, אווירה ציבורית מסוימת, אז בעזרת השם, העתיד הוא שאנשים יגידו, מה זה לא שייך, זה פשוט לא שייך. מה שהיום, כמו שמאיר אומר, אולי כמעט אין דבר שלא שכמעט, אבל אני לא, אני חושב שעדיין יש דברים שלא, וזה הבדל גם מקומות, איפה אתה נמצא ואיפה אתה חי וכו'. מה שלא יהיה, לכן אומרים את זה בלשון רבים. למה אומרים בלשון רבים? כי אני גם מרגיש קצת אשמה בזה, שראיתי דברים או שמעתי דברים ולא מחיתי ולא אמרתי, מה פתאום, לא ככה מדברים. אז זה דבר שצריך תמיד לשים לב אליו. צורות גדולות.